רציתי לשאול שאלה, מה זה אהבה? אתה יודעים שאוהבים מישהו? זהו, מספיק הרבה. מה זה אהבה? אני אתן לך תשובה תכף. איך יודעים שאוהבים מישהו? בוא נענה על זה כבר מעכשיו. אם אתה רוצה לדעת בוודאות אם אתה אוהב מישהו, אין אפשרות כזאת. עכשיו בוא נסביר למה, כי בוא נסביר מה זה אהבה. מה זה אהבה? מה זה בעיניך אהבה? הזדהות רגשית. זה ביטוי של אהבה. מה זה אהבה? כאשר אתה אוהב, אתה מזדהה רגשית. את מה אתה אוהב? עם מה אתה מזדהה רגשית? עם מה שאתה אוהב, אבל את מה אתה אוהב? שעושה לי טוב. מה עושה לך טוב? מה שאתה אוהב אותו. למה זה עושה לך טוב? כי אתה אוהב את זה. למה אתה אוהב את זה? כי זה עושה לך טוב. מה שעושה לך טוב אתה אוהב, נכון? ואת מה אתה אוהב? את מה שעושה לך טוב. אז מה קדם למה? שאהבת אותו או שהוא עשה לך טוב? אני יכול להגיד, אתה יודע למה אני רוצה את זה? כי זה עושה לי טוב, לכן אני אוהב את זה. למה זה עושה לך טוב? כי אני אוהב את זה. למה אתה אוהב את זה? כי זה עושה לי טוב. אז רגע, ומה, מי התחיל? עשה לך טוב או שאהבת את זה? מה קדם למה? מי שעשה לך טוב? בפשיטות, אהבה זה שהרצון שלך תואם את מה שקורה. זה כל הסיפור כולו, זה תואם, אתה רוצה, אוהב, לא קורה, לא רוצה, לא אוהב. זה כל הסיפור. אם אתה רוצה לדעת אם אתה אוהב מישהו, משהו, תבדוק כמה הוא עושה לך טוב. אם הוא עושה לך טוב, קוראים לי שאתה אוהב אותו. אני חושב שכמה אנשים אוהבים לך. נכון, אז אתה אוהב כמה אנשים. למה לא? למה לא? הרב בלעדית? תראה, בסופו של דבר, אתה חי עם האישה, צורך העניין, שאתה חושב שיהיה לך הכי טוב איתה. לא שהיא עושה לך רק טוב. שבאופן יחסי, שאתה עושה את כל השיקולים וכל הפרמטרים וכל האלמנטים וכל הסיפורים, אוקיי, פה זה יותר טוב מכל שאר אלטרנטיבות. כי אם אתה חושב שיש אלטרנטיבה יותר טובה, אתה הולך אלטרנטיבה. מה זה אומר? שיש הרבה ישויות, שלכל ישות יש יתרון וחיסרון. כל ישות יש לזה יתרון וחיסרון. אין ישות שיש לה רק יתרונות או רק חסרונות. בסופו של דבר, ביחס לרגע נתון, התודעה שלך חושבת שבישות מסוימת יש יותר יתרונות או יותר חסרונות, ואז אתה הולך למקום שבו נראה לך שיש הכי הרבה יתרונות. אבל בו זמנית אתה גם חושב שיש בדבר חסרונות, ובו זמנית אתה גם רואה יתרונות בדברים אחרים. זאת האמת. אין ישות שאתה יכול רק לאהוב אותה, ואין ישות שאתה יכול לאהוב רק אותה, או רק לאהוב אותה, אין דבר כזה. ואין גם ישות שאתה יכול רק לסנוע אותה, אתה לא יכול רק לסנוע מישהו. אתה תמיד גם אוהב בו משהו. אתה הבנת? כן, אבל... אבל אם במחשבות אתה כאילו נמשך ל... אתה חושב על איזה מישהו, משהו, זה סימן שזה כן אוהב אותו? אם כאשר אתה חושב על הדבר, זה גורם לך להרגיש טוב, זה סימן שאתה אוהב אותו. בצורה מסוימת. אם כאשר המחשבה על דבר גורמת לך להרגיש טוב, וסימן שאתה אוהב אותו. אם כשאתה חושב על משהו שגורם לך להרגיש רע, סימן שאתה אוהב אותו. אם כשאתה חושב על משהו שגורם לך להרגיש רע אותו וגם רע, זה מה שאתה גם אוהב אותו וגם לא אוהב אותו. יש עצמות לאהבה? כן, לפי הרצון, לפי הרצון. זה לפי הרצון. יש גם אהבה לפי צורות. עכשיו, אני רק יכול להגיד שלפעמים, לפעמים גם המערכות יחסים באהבה בדברים מסוים, אתה משפיע על אהבה בתחום אחר. זאת אומרת, אם נגיד יש לך הרבה אויבים, אז בבית מסוים זה מגדיל את הסיכוי לכך שהזוגות שלך תהיה יותר טובה או פחות טובה. למה? ככל שיש לך יותר אויבים, ככה אתה נקשר יותר רגשית למי שאוהב אותך. אבל מצד שני יכול להיות הפוך, בגלל שיש לך כל כך הרבה אויבים, אתה כבר לא יכול לתת אמון שאוהבים אותך. או אתה כבר לא מצליח לחוות את האהבה. עכשיו תבחר. לא, כי זה לא מחויב. לכן יש פה את שני אלמנטים, כי בעיקרון זה משפיע. לפעמים נגיד לך היום מאוד רע בעבודה, אז אתה אומר, איזה מזל שהגעתי הבית. לפעמים לך כל כך רע בעבודה, שאתה גם רע לך שהגעת הביתה. כאילו, אתה רע, אתה לוקח... לפעמים כאילו, לפעמים הרע, לפעמים השנאה כלפי ישויות מסוימות, מחדדת את האהבה כלפי ישות אחרת. אה, אותם אני שונא את זה, אני אוהב. לפעמים אתה כל כך שונא שם, שאתה כבר גם לא אוהב פה, לפעמים זה גם יכול להיות הפוך, בגלל שיש לך כל כך הרבה חברים, לכן אתה פחות אוהב בזוגיות.
אתה כאילו כבר מפיק כמון אהבה, אני סתם לקחתי זוגות, לפעמים מפיק כמון אהבה מדבר מסוים, אז אתה כבר פחות נהנה ממערכות יחסים אחרות. מה בא קודם, הרצון או החוסר של הרצון? אתה הבנת? זה משחק שלם של התודעה. לפעמים יכול להיות... אבל לפעמים המחשבה... אם אתה חושב על זה, זה עושה לך טוב. לפעמים זה עושה לך גם טוב גם עליו. דיברת על זה קודם. כי מה האמת? כי כל דבר הוא גם טוב וגם הוא. זאת האמת. ואם אתה רוצה לצאת מהפרדוקס הזה, יש רק דרך אחת. מה הדרך? להיצמד לאמת, ואז לא תהיה שום שאלה. טוב, הבנו את זה? כן.